ערב טוב רבו, איסאי! דידי לשמע סימי מירוס וסוס מרדכי, ברוכים הבאים לכל האורחים החשובים. וולקום בק, הרב. רב מרדכי, היית, איפה היית? חוץ מאומן, היית בעוד מקומות? רומניה. בסדר, כן, אבל אומן, בסדר. אני הייתי היום עם שמשי, שיושב כאן הרבה, הוא הסיע אותי לאלי, סיפור של 4 שעות, אבל זה היה כדאי. ראינו שם את המשפחה, האמא הזאת שהספידה, היא אמרה לי על הגאולו, היא דיברה ממש כזה אמונה היה לה, משהו לא יאומן, זה היה חיזוק מאוד גדול בכל מי שהיה שם, ואני, זה היה טוב שהלכנו, זה היה ממש טוב, ראיתי שם את כל ה... 1,000 משפחות גרים באלי, 1,000 משפחות, מירושלים עד אלי זה כמעט הכל ערבי, צריכים לנסוע דרך הערבים, זה משהו, לא יודע איך הם גרים שם, כאילו זה, שם הפיגועים, אתם זוכרים את הפיגוע שהיה בתחנת דלק לפני כמה חודשים, אותו תחנת דלק, 2 פיגועים כבר היו, בעלה של, האבא של החייל הזה שנהרג, אבא, הוא גם נהרג בפיגוע שם, באזור, זה, איך הם גרים שם, אני לא יודע, אבל זה חיזוק גדול, שם, המכינה שלהם מלא, מאות, מאות. 24 שנרגו במלחמה עם המכינה שם, באלי, כן. פגשתי את הראש ישיבה שם, קוראים לו הרב, רגע, לא, קראו לו פעם ויינה, קוראים לו תירוש, הרב תירוש, מה השם הראשון שלו? שכחתי כבר. הוא היה גבר רב, בן אדם מאוד חשוב, והוא סיפר לי, שתחלתי לדבר איתו על כל מיני דברים, על לימוד וזה, עיון, לא, הם לא עושים דף יוימי, וזה, ממש. ואחרוינים, וזה, הם לומדים שם. אז שאלתי אותו, אני יכול לשאול אותך שאלה בעיון? שאלתי אותו על, על טנקים. גם אחד, החתן שלו נפצע שם, עם הריאות, הוא היה בתוך בטנק, והוא שאף את החומר הזה שמחבא את האש. וזה חומר מאוד מאוד רעיל ל... החבר של החתן שלו שנפצע מזה, הוא היה צריך השתלה חדשה של ריאות, עוד חייל שנהרג. בקיצור, דיברנו על זה, שאלתי אותו על המיל האוויר הזה שיש לטנק. מיל רוח. RPG וכל מיני זה, שהם באים, זה עושה מיל רוח. אז הוא אומר, מעניין שאתה שואל אותי. ההוא שהמציא את זה, יש לי את השם שלו אפילו, כתבתי את השם שלו, ההוא שהמציא את זה, הוא בן 63 היום. כן, בן 63, רגע, אני חייב למצוא את זה, איך קוראים לו? שמעון גורדצקי, קוראים לו. שמעון גורדצקי, בן 63, הוא המציא את זה, והוא עכשיו הגיע ללמוד תורה בישיבה. הוא גמר עם כל הזה, ועכשיו בגיל 63, הוא כאילו מתחיל, שם אותו בשיעור הנמוך, שם לומדים 30 טויסוויס ו-40 מרשו לשנה, ככה, זה שיעור הנמוך. ומשם ה... רב עקיבא, בגיל 63, כן, לא, הוא כנראה למד לפני זה, אבל כאילו ללמוד, ללמוד, הוא מדען, והוא עושה, הציל המון המון חיים הזה, משהו מאוד מעניין. טוב, שלום רב מוירי, רב מוירי ורבי רב אלי שליטה, סיפרת לפני כמה ימים סיפור על מלך פורץ גדר, שזה היה עם רבי יוני סלבשיץ, שזה היה עם יטב דתי, זה היה עם רשי הקדוש. ויום מגוריו ורמייז'ה. תשמעו, כל פעם שיש סיפור, אני בודק על אוי זר חוכמה, ואותו סיפור מופיע גם אצל החסידים, גם אצל הדילטווקס. אצל כל רבי ורבי, אם זה סיפור מאוד טוב, אז אצל כולם. זה הולך מרב נחמן לאיזה רבש, אבא שם טובה, וילנה גוין, רבי קיבי איגר, זה... אז זה לא יודע, אז כנראה זה היה, וזה היה כל כך טוב, שכל אחד לקח את זה לעצמו. ושמעתי פעם מישהו שהיה שם, ועד היום, יש לי, הנה, למשל, זה הסיפור הידוע ש... הורים התלוננו שהרבים בחדר הם מדי חסידים, זה חדר לתאי, וצריכים ככה, אז המנהל לקח את הרבים, אי אפשר כל הזמן לספר סיפורים על חסידים, על רבס, הרבס, תעשה משהו לתאי. אז פתאום איזה אחד, ילד אחד מגיע הביתה, מתחיל לספר לאבא שלו שרב שח מחלק דולרים בפונוביץ'. טוב. לפי מיטב ידיעתי, זה היה עם רשי, טוב, ושמעתי פעם ממישהו שהיה שם, ועד היום יש לעיר 2 פתחים רגילים, ועוד פרצה יותר חדשה. תודה על הכל, גמר חתימה טובה, יעקב אדלר, אנטוורפן. אנטוורפן. לא מכיר. רבו יסי, תראו תמונה פצצה. ממורי מנוף באתר בנייה, כן, כן.
מה זה הגבוה והצהוב? הריש הגבוה והצהוב. הריש הגבוה והצהוב, כן. המנוף הצהוב הזה. אז שם למעלה, בקופסאות למעלה, יושב לו אברך חסידי, שקובע איתם בין שינוע מלט לשינוע בלוקים, אולי תוך כדי. את הטיוט שולח לי חברי, שלפני ראש השונה, זיקיתי אותו עם קישור לשיעור. שמעתי שיש חסידים שעושים, הם עושים שם כסף די טוב, בחוץ לארץ עושים די טוב. אבל זה הצי... היה לו שתי... לא, לכל אחד יש הרי שתי טלפונים, כשר ולא כשר. אני לא יודע מה. יש לי... לא, לי יש שתי טריפויים. לא, סליחה. יש הכוח גדול, שלי זה MDY על הזה, כתוב. יש הכוח גדול על השיעורים המאלפים, אפילו אשתי, אני תופס אותה מקשיבה לשיעורים. טוב, אני לא יודע אם יש מותר ככה, בסרסים יישוב ולהגיד כאלה דברים. חוץ שאני מקשיב, היא גם מזינה. טוב, רבו ישאי, אנחנו אוחזים בדף קוף זין. שום עליכם. איך קוראים לך? מותר? חבלה. זה השם הראשון? אבי חבלה. אבי. שום עליכם. איפה אתה? ברח. ברח? טוב, שלום עליכם. מי עוד יש לנו כאן? מי מתחבא לנו? אף אחד? אתה כבר יש לך חזוקה. למה? היית כאן אתמול. בסדר, טוב. זה אני ידעתי שחסר לי משהו. גרי בן משה, הבן שלו התארס. יהודה, יהודה. אז זה שיושב למעלה פעמים. הוא כל בוקר באנגלית, לפעמים הוא... טוב, אחים של חולקו, איתמר. אחים של חולקו, כן? דף קוף זין עומד א' למעלה, שתי שורות מלמעלה. איתמר, אחים של חולקו, בוא בלחוי ונות על חלקו ישלח עוד מהם, אז זה הולך משהו כזה. יש שתי אחים שחלקו. ובא בעל חוב ולקח לאחד מהם את החלק. אז עכשיו מה עושים? החוב של האבא, ויש להם נדלן, אם אין נדלן אז אין כאן זה, אבל יש נדלן, אז הבעל חוב בא ולוקח מהנדלן. רב אומר, בוט לו מחלויקס. הנה, רב אומר, בוט לו מחלויקס. זאת אומרת שמה שחלקו, או שאפשר סתם בדרך מיליצים, כל המחלויקס שהיה מקודם, ושזה... עוד מעט אנחנו נגיע ליש נויכים ונדבר על זה הרבה, שזה באמת גורם, אני מכיר משפחות שנרסו כליל מירושות. אפילו ירושה רצינית מאוד. אני שמעתי על סיפור ממישהו שגר כאן באזור, שירשו, משהו בסביבות $50 מיליון, והיה שם כזה מריבה שהבת העיפה את אמא שלה מהבית. עם ירושה של $50 מיליון, וגם שם את אימא שלה ברחוב. כן. אז בוט לו מחלויקס. כל המחלויקס שהיה מקודם מתבטל, או החלוקה, בוא נגיד את האמת, החלוקה מתבטלת, וכפי שאתם רואים, צריכים להתחלק מחדש. ממה שנשאר, מתחלקים חצי-חצי, והגמרא תסביר. ושמואל אומר, ויתר. ההוא מסכן... הוא ויתר, ההוא בצד שמאל לא מקבל כלום. מה שהיה לו, לקחו לו, זהו, הוא לא מקבל שוב. זה מעניין שיש כאן את שתי הדברים האלה, זה ערב יום כיפור, כן, עשר סימי תשובה, ממש ערב יום כיפור, ערב יום כיפור. יש כאן את המילים מחלויקס לפי רב ולפי שמאל ויתר. שזה זמן וזה הזדמנות לאנשים לבקש סליחה, הרבה אנשים פתוחים עכשיו לקבל מחילה, זה ערב... ומכיפור, פעם אחת מישהו סיפר לי, אני סיפרתי את זה באנגלית לפני הרבה זמן, מישהו סיפר לי על איזה מישהו שהוא כבר לא מדבר עם הבת שלו, לא יודע, 30 שנה. אז אמרתי לו, תביא לי, אני רוצה לדבר איתו. אז הוא אמר, עזוב, עזוב, נו, אתה עם השטיות שלך. קיצור, התעקשתי והתיישבתי עם אותו אחד ועם החבר שלי שסיפר לי את הסיפור. ישבתי איתו שעה וחצי, והתחננתי איתו, פשוט דיברתי איתו, סיפרתי לו דברים אישיים גם, כל מיני דברים שאני הכרתי מבפנים, כזה סיפור, וזה וזה. ובסוף שאמרתי לו, תשמע, אתה לא צריך להיות חבר הכי טוב של הבת שלך. רק שתוכל ככה להגיד לה שלום מדי פעם, וזה, שתראו אחד את השני ברחוב, תגיד שלום.
אבל למה לוותר על החתונות של הנכדים שלך, על הבר מצוות שלהם, על כל הזה? אתה לא תכיר, אתה לא מכיר את הנכדים שלך. הוא עושה שולם. הוא עושה מהשיחה הזאת. אפשר לעשות את זה, זה... אבל יש אנשים בחדר הזה, איך אני יודע? אני לא יודע, אני מנחש. שלא מדברים עם איזה אח או בן או, או חתן, קלה, לא יודע מה. יש, זה קורה בכל המשפחות הכי טובות. ונראה לי שהפטנט זה, זה להשפיל את עצמך, צריכים להשפיל. כי הרי כל אחד צודק, אני צודק 100%, הם צריכים לבקור, אני האבא, אז שיבוא ובקש ממני סליחה, אבל לפעמים צריכים, לכובד יום כיפור, לכובד יום הדין, אז צריכים להשפיל, פשוט להשפיל, להגיד, אני צודק, אבל אני עושה כאילו שאני לא צודק. הנה, ממש סליחה מה שעשיתי, אתה צודק ב-100%, 100%, בוא נעשה, שיש שולם, למה לא? לא? ויתור, ויתור, צריכים לוותר. או, הנה, יש לי, שמתי את התמונה המפורסמת. כן. נער הייתי וגם זקנתי, ולא יראיסי מוותר, מפסיד. ותמיד היה אומר לחתנים, שיש לו שלוש היצות בנישואין, לוותר, לוותר, ולוותר. אז בא אותו אחד אחרי החתונה, הוא בא לרב שטיימן. אני לא אומר לרב, אני מנסה לשכנע את אשתי לוותר, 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 וזה לא עולה. בוד נאמר, שמו לא מוויתר. זהו, הלך לו. או, מה הספורה? ורב אסי אומר, תכף נראה כל הספורס, אל תדאג. רב אסי אומר, לא יותר רביע בקרקע ורביע במויס. אם קוראים את זה ככה, אז... זה נשמע כאילו שרבע בקרקע, רבע בנדלן ורבע בכסף, אבל הרשב"ם לא אוהב את הפשט הזה. הוא אומר, הפשט היותר טוב זה להכניס את המילה או. רביע בקרקע או רביע במויס. זאת אומרת שיש לנו ספק, האם הלוך כמו רב או כמו שמואל, האם האח שהפסיד את הכל מקבל עכשיו חלוקה, או לא מקבל כלום, הוא מקבל אפס, או מקבל 50%, אז לכן בואו לקחת את ה-50%, ונחלק את זה לחצי, ומה יישאר לו רבע? חצי מהחצי. רב אומר, בוטומך לא יקס, צריכים להתחיל מההתחלה, קוסובו, ראחים שחולקו, יורשים הם. זאת אומרת, יש מושג בשס, קוראים לזה יש ברירו, Retroactive Clarification. לא נספר את הסיפורים עכשיו. מה זה יש retroactive clarification, איך אומרים בעברית? מה? זה לא ככה. זה מדי קשה. retroactive clarification. retroactive, האם יש... איך? בירור רטרואקטיבי. אוקיי. משהו כזה. clarification. בירור רטרואקטיבי. אז מה זה אומר? שכל אחד ירש את החלק שלו, והידי גורל, הידי חלוקה, אז מתברר למפרע מה זה היה. אז זה אומר, שאם, שכל אחד מהאחים אחראי על החוב של האבא, אין כזה דבר שהבעל חוב בא ולוקח מאחד מהאחים. ברגע שהאבא מת, אז החוב, כולם אחראים וכולם אותו דבר. אז זה כאילו שהבעל חוב בא, ולקח קרקע עוד לפני שחלקו את זה. אז כל אח עכשיו מגיע לו חצי ממה שנשאר. אם יש שלוש אחים, זה אותו דבר, ארבע אחים, לא משנה, אבל הכי קל לדבר על שני אחים, כן? ושמואל אומר, ויתר, כוסוב, הרחים שחולקו לקוחיסם. אין ברירו. אי אפשר לצאת בירור רטרואקטיבי. אז מה אם בעצם, זה כאילו עשו איזה הסכם. הרשב"ם מכניס כאן משהו מאוד מעניין. אם אתה אוחז שהאחים הם לקוחות, הם קנו, אז מי שקונה, אז הכל חוזר ביובל. אז צריכים לחזור עוד פעם מההתחלה, צריכים לעשות חלוקה. זה לקוחות, אז זה מתחיל מחדש. כן, עכשיו יום כיפור, זה מתחיל היובל. אבל אם אתה אומר שהם יורשים, אז לא. אז היה כאן בירור מה שכל אחד, אז אם מגיע היובל, זה לא משלם לנו. לוקחו יסבו, הוא כלא יקח שלא יבא אחראי יוסדומי. אני אגיד לכם דבר, הנה, אני יודע שבני מכיר את זה. בדרך כלל אנחנו אומרים, אחראיוס, תאו סויפר. מה זה אומר, בני?
לא רוצה. רגע, למה אתה אומר? לא שאלתי אותך. הוא תמיד היה צועק את זה. אחריוס, נכון? אחריוס טור סויפר. זה אומר שכל נדלן בעולם שאני מוכר לך, יש לזה אחריות. ואם בא בעל חוב ולוקח את זה, אני המוכר צריך להחזיר לך איזה קרקע. ואפילו אם זה לא כתוב בשטר, זה טעות סופר. זה תמיד, אבל לא כאן. כאן באחים אין את העניין הזה. אין אחריוס טור סויפר. רגע, ראי, מוטי, אתה זוכר מה זה אחריוס טור סויפר? גדנקסט? לא, אבל אז, בזמנו. אתה מוסוג עם בשעה, צריכים לזכור. אז מה? אבל בירושה, כל אחד מסביר רשב"ם, יש כאן ספרה מאוד מעניינת, כל אח מוותר לאח השני. אני מוותר לך ואתה מוותר לי. אני אומר שאין לי, אני לא נותן לך אחריות, מכיוון שאתה לא נותן לי אחריות. כל אחד זה כאילו... אבל אין פה גם את המוכר בעצם, כי אבא למד. נו. אז מה פתאום שאני אתן לך אחריות? למה פתאום שאח... כי לקוחו הזדומי, הם כמו לקוחות. כן, מה זה לקוחות? לקוחות מאבא, לא לקוחות אחד מהשני. לא, אחד מהשני, אחד מהשני. עושים הסכם, אחד מהשני. האבא נפטר, זה כמו הפקר עכשיו. בוא נגיד, הפקר. אנחנו עושים דיל. כלקוחו שאני אומר... אני הבנתי, זה אחד מהשני. כלקוחו זה אחד מהשני. אני קונה ממך ואתה קונה ממני. אתה מקבל את התפילין ואני מקבל את הדירה. זה, אנחנו עושים עסק. ואז מה שקרה זה שהתפילין לא של האבא, נפלת בפח. ובאס היא מסף כלי, היא יורשם אהבו, היא לקוחי סהבו. פשוט יש לו ספק להלוך, אני לא יודע מה לעשות. האם יש ברירו, האם בריר, האם הם יורשים או לקוחות? האם הלוכי כמו רב, ואז כל אח מקבל חצי ממה שנשאר, או הלוכי כמו שמואל, שאח שלקחו לו את הקרקע בחוב, הוא מקבל אפס. זו הכל או אפס, אז מה אני עושה? אז אני מחלק את זה לחצי. כאילו מקסימום מה שהאח יחל לקחת זה 50%. אבל אני לא יודע, אולי זה 0, אולי זה 50%. אז בואו נחלק את ה-50% לחצי. שזה בעצם כמה? 25% מכל הירושה. רגע, אני דילגתי. יש כאן את התמונות, חבל. בואו נראה. שמול אומר ויטר, הוא לא מקבל כלום. ורב אסי אומר שהוא מקבל רבע ממה שנשאר. כאילו... נשאר חצי שדה כי הבעל חוב לקח חצי, אז ממה שנשאר הוא לוקח רבע ממה שנשאר. אומר הפופה, הלכסו בכל הנשמייצו מקמצן. מה זה בכל הנשמייצו? דיברנו על סיפור אחד, שהיה ירושה והגיע בעל חוב ולקח חצי. אבל גם אתמול, אם אתם זוכרים, אתמול היה לנו את הסיפור, שהיה שתי האחים שחלקו והגיע אחד ממדינס היום. הנה, איזה יופי הוא עשה. תראו איך אני עשיתי ותראו איך הוא עשה, זה סטפנסקי. כאילו פעם זה היה ככה, היום זה יותר מעניין. יש מזוודות, זה גם יותר, כאילו, שלי. טוב, הוא בא ממדינס היום, אז מקמצין, מה זה מקמצין? הלוכי מקמצין בשתי המקרים. רק מעניין מה שקורה כאן, שבמקרה הראשון זה כמו שמואל שאומר מקמצין. מה זה מקמצין? שהשתי האחים צריכים לתת לאח השלישי, זה חלק משלהם, שכל אחד עכשיו יהיה לו שליש. כאן, מקמצין, הכוונה כמו רב שבטל המקח. אם בא בעל חוב ולוקח, אז מה רב אומר? בטל המקח, מקמצין, זאת אומרת, כל אחד מקבל. בשני המקרים כל אחד מקבל, כן? והמקרה של שלוש אחים, כל השלושה אחים מקבלים. הגיע אח שלישי, שלום עליכם, אני אח, תביאו לי ירושה. בסדר, אתה מקבל. במקרה שלנו שהגיע בעל חוב ולקח מאחד מהאחים את כל הירושה שלו, אז אומר רב, הוא הולך לאח שקיבל ירושה ומתחלקים שווה בשווה, אז הוא גם מקבל. אז מקמצין זה כל אחד מקבל, רק מה שיוצא זה שמקמצין במקרה של אתמול זה כמו שמואל ובמקרה של היום זה כמו רב. הלכוך, נויטל רביע בקרקע ורביע במויס, מה הסברנו? מה זה רביע בקרקע ורביע במויס? או בקרקע או במויס. וכאן יש חידוש גדול, לא רק שהוא ממציא משהו חדש, שהוא עושה איזה פשרה בין רב לשמואל ואומר, טוב, הוא מקבל רבע, אלא עוד דבר שהוא אומר, שאף אחד לא אומר, זה שהוא מחליט אם הוא רוצה כסף, אם הוא רוצה לתת לו כסף, הוא רוצה לתת לאח השני קרקע.
המאמר אומר, בוט לא מחלויקס. כן, זה אח. האח שיש לו את הקרקע, הוא מחליט. הנה, כאן זה בוט, תסתכלו מה שקורה עכשיו. אם אנחנו, עכשיו זה מקמצים, זה כל אחד, כל פעם האח מקבל. אין דבר כזה שאח נשאר בלי כלום. אבל אם אתה אומר, אז הבלחוב הלך, בוט לא מחלויקס, אז שניהם כמו רב. בוט לא מחלויקס, הכוונה, שמתחילים מההתחלה, אז בו במדינה סיו מתחילים מההתחלה, זאת אומרת הוא מקבל. ובלחוב, בו מתחילים מההתחלה, אז הוא מקבל. יותר מובן. מה? יותר מובן הזמרה. אוקיי. מה ההבדל בין מקמצים? אה, רגע. לא, לא, לא. לא. מה קרה כאן? יש כאן טעות. יש כאן טעות. אז בוא נראה. זה טעות, כן. הציור טעות. שמה? רב אומר, בוט לא מחלויקס. כשהוא אומר, בוט לא מחלויקס שמה. לא, זה הפוך ממקמצן. בוט לא מחלויקס, שמתחילים עוד פעם. לא, מקמצן שמה, הכוונה... לא, צריכים, קודם כל צריכים לכתוב, במקום מקמצן, סליחה, דייב, אולי אתה יכול לתקן את זה. במקום מקמצן צריכים לכתוב בוט לא מחלויקס. אז מה שקורה זה, כן, אתה רואה ש... כן? דייב, אתה רואה מה שכתוב? מקמצן באדום צריכים... המחלויקס, אתמול אמרנו שמקמצן זה הכוונה שכל אחד משאיר את מה שיש לו. יש לו דירה, הוא משאיר את הדירה שרק נותן את, את הסלון לאח שלו שהגיע מחוץ לארץ. בוט לא מחלויקס זה הכוונה שמתחילים מההתחלה. בואו נעשה חלוקה חדשה. כן, טעות כאן. טוב, תודה ששמתם לב לזה. מה? ולמטה צריך לכתוב בטלה חלוקה. לא, קוראים לזה, כאן, בטלה מחלוקה. זה לא שלוש אחים, זה שתי אחים. זה לא שלוש אחים, זה לא משנה. כן, רגע, שם זה... זה שתי אחים. אה, לא, לא, לא. למטה זה לא שלוש אחים. למטה זה לא שלוש אחים. אז בואו נוציא את השלישי. רגע, כאן היה לו, נראה לי שהיה לו איזה בלחויב כאן שלו, הנה הוא ברח. כן, אבל זה יכול להיות שלוש אחים, זה יכול להיות שלוש אחים, אז בוא, שלא יתבלבלו, אז בוא נעשה שתי אחים. דייב, אם אתה יכול להוציא את האח השלישי למטה, בתמונה למטה, איפה שכתוב בטל מחלוקת, תוציא איזה אחד מהם. לא, האמצעי הוא הכי טוב, הוא הכי מוצלח. טוב, וגם כאן תוציא אותו. טוב. ואנחנו ממשיכים הלאה. במקמצן יש חלק שהם יכולים להביא, הם יכולים להביא מה שהם רוצים? כן, במקמצן הם יכולים להביא מה שהם רוצים לאח השלישי. ובבוט המחלויקס הם לא יכולים להביא מה שהם רוצים, צריכים להתחיל מההתחלה. זה כל הנקודה במקמצן. מה אמייזינג? He fixes in seconds. אה, בוא נראה אם הוא fixed it the same way. הנה, הוא שם אותם ביחד גם. יופי, תונה רבונן. שלושה שיורדו לא שום. אז היה לנו את הסיפור הזה אתמול. אה, איזה תמונה יפה. אני מאוד אוהב את התמונה של השליש השי. אני אוהב את זה. איך הוא עושה? הנה, שליש. יש שלוש דיינים שבאו לשום את השדה. כן? זקנים מאוד ארוכים וזה. הם באו, מה זה לשום? הסברנו אתמול, יש יתומים. ויש להם, כן, גם האף שלהם קצת די ארוך. טוב. קיבלנו על זה, נקבל עוד מיילים על זה. טוב, הסקנים, הסקנים בסדר גמור. לא, אין גיבנת, הם מסתכלים על הקרקע. הם מעיינים בקרקע, הם עושים שומו. הם מעיינים, הם... שמים את הקרקע. מה קרה? יש כאן יסוימים ויש כאן אלמנה. אין לה כסף, היא הולכת למות מרב. אז הם באים, צריכים למכור עכשיו משהו דחוף, מה יסוימים? אחד אומר זה שווה 80, אחד אומר זה שווה 100, אחד אומר זה שווה 120. מה אתם אומרים? מה הייתם אומרים? אתם כנראה הייתם אומרים 100. זה תנא קמא. בסדר. שלושה יורדו לו, שהוא אומר איך עוד היום במונה ושניים היום במוסיים, איך עוד היום במוסיים ושניים היום במונה? או, אז אחד אומר במונה. שניים אומרים במוסיים, זה לא, זה לא המקרה. סליחה, סליחה, סליחה. זה, זה אחר כך. זה יותר מסובך, אחר כך. אחד אומר במוסיים ושניים אומרים במונה. בוט יוכי במיוטי, אחריו להטו יסכים לפי הרוב, אז פשוט מה שהרוב אומרים. איך עוד אומרים במונה? ואיך עוד אומרים בעשרים? עשרים זה בעצם 80, כי 20 זה 20 סלע, ויש 4 זוז לסלע. אז 4 כפול 20 זה 80.
איך זה אומר ב-20, שזה 80? ואיך זה אומר ב-30, שזה 120? נידוין במונה, אז זה הציור שאנחנו רואים על המסך, 80, 100, 120, נלך בממוצע, גמור תסביר למה. אתם חושבים זה ככה, זה קצת שונה. רב אליעזר ברב צודק אומר, נידוין ב-90. לא 80, לא 100, לא 120, 90. אחרים אומרים, אוי שימשומו ביניהם ומשל שלהם. בואו נראה, אני לא רוצה להראות לכם את הכל. הנה, תשם, בסדר. הנה, זה אחרים. אז עובד מאוד מאוד פשוט. אני אגיד את זה מהר, ואחר כך תראו את זה בפנים. הולכים בין ה-80 ל-120, מה קרה? יש בעיה בזום? אתה נשמע כמו גרי פתאום. די פעם מותר לדבר מעצמך, זה בסדר. בין 80 ל-120. אז עושים, מה ההפרש בין 80 ל-120? 40. מחלקים את ה-40 ל-3 חלקים, כמה זה? 13.3. כמה? 13.3, יפה מאוד. לוקחים את ה-13.3 ומוסיפים את זה למספר הכי קטן, שזה 80. עכשיו, חבר'ה מפונוביץ', אני מבקש שתסתכלו על המסך, כי אחר כך תגידו שלא הבנתם. לוקחים את המספרים הכי, את המספר הכי גבוה ואת המספר הכי נמוך, ומה ההפרש? 40. לא יודעים, עושים כאן מינוס, אבל לא משנה. בפונוביץ' ככה היינו עושים. לחלק, 40 לחלק ל-3, 13.33. לוקחים את ה-13 הזה, רבוי, תסתכלו! מוסיפים את זה ל-80, יוצא לך 93.3. שולם עליכם, זה מה שעכשיו נותנים לו. עוד רגע, זה נגיע לכל דבר. לא, חרם זה אחרי זה. מה? חרם זה אחרי רבלזור בניין. הנה. עוד שנייה, זה השורה האחרונה בעמוד. אז, מנדו אמר, לא. אחרים אומרים, אוי שם שומו ביניהם ומשל שלהם. זה אחרים. ועוד לא הסכים? לא חושב. לא, אמרתי. רבי אליעזר היה רוצה גם לידו מתישם, זה הראתי. אחרים אומרים, אוי שם שומו ביניהם ומשל שלהם. עוד פעם, לוקחים את המספר, את ההפרש בין הנמוך לגבוה, מחלקים את זה ל-3, ומשל שלהם, ומוסיפים את המספר, מה שיוצא, 13.3, למספר הכי נמוך, שזה 80. 80 פלוס 13.3, 93.3. מנדו אמר נידוי במונה מיסו מציוסו. אז כולם חשבו שיש כאן 80, יש כאן 100, יש כאן 120. אז בואו נעשה משהו ממוצע. אז אני שואל אתכם. זה גם סוג של הלך אחר הרבים. מה? אני אומר, אולי גם פה יש את הסברה של הולכים אחרי הרבים. כמו שהמנדומר שלי פה אומר. זה גם סוג של האמצע, כי גם ה-120... כן, אני מגיע לזה, יפה מאוד. אתה אומר טוב. אתה אומר מאוד טוב. אני אשאל אתכם שאלה, ותחשוב לפי מה שעכשיו אמרת. אם ההוא באמצע לא אמר 100, הוא אמר 112. הוא אמר 112. רגע, בני, אתה יודע חשבון, לא? ההוא באמצע אמר 112, לא 100. אז מה הממוצע עכשיו? אחד אמר 80, אחד אמר 120, אחד אמר 112, מה עושים? זה חלקי 3. אז מה? 100? מה, 100? 100? אתה אומר 100? אתה בין קצה לקצה. עדיין 100. מי אומר משהו אחר? זה קצת יותר מ-100 לפי ההיגיון של תנקרא. כמה? בסדר, קצת יותר. 104. אומר הרשב"ם כמו שהוא רוצה להגיד. רב רוזן. שזה הולך לפי הרוב כאן. תסתכלו. שניים מתוך שלוש אומרים שהמקסימום, זה הכי גבוה זה יכול להיות, זה 100. ושתיים מתוך שלוש, אלה שאומרים גבוה, 120 ו-100, הם אומרים הכי נמוך שיכול להיות זה 100. אז הולכים, זה הממוצע. לא שהממוצע, אתה מכניס את כל המספרים למחשבון ואתה עושה מה הממוצע. זה לא מה שהוא אומר. בואו נלך לפי מה שלוש דיינים אומרים. שתיים אומרים 80 ו-100, שהכי גבוה זה יכול להיות 100. או, אז זה 100.
שניים אומרים שהכי נמוך זה 100, זה עוד 120 או 100, או אז זה 100. אז אם כך אומר הרשב"ם, תסתכלו מה שהרשב"ם אומר. הנה, אני אראה לכם את הרשב"ם בפנים, קובי עשה לנו זה ברוך השם, איפה זה? הנה. לא זה. זה לא הכי קצת. תסתכלו מה שהרשב"ם אומר. אומר הרשב"ם, ונראה בעיניי, דו הדין למומר בחוף חסלויים. כמה זה חוף חסלויים? כפול 4? 28 כפול 4? 112. אז אומר הרשב"ם, אם יש 112, דלא יהב ומציא עושה כל כך. גם במקרה הזה יש לך שתיים שאומרים שהכי גבוה זה 112, ושתיים שאומרים שהכי נמוך זה 112, אם ככה זה 112. זה לא הולך לפי הממוצע כמו שרב שפנס אמר. אני חושב שזה הכי נמוך. מה? הוא לא אומר 120, הוא לא אומר שהכי נמוך זה 112. לא. לא הכי נמוך, הכי נמוך זה 120. לא, אבל הוא הכי קרוב לזה, להכי נמוך. אבל כולם מודים ש... כולם יודעים שלפחות 80 כן. אה, שכחתי להראות לכם, אני רק רוצה להראות לכם את הרשב"ם כאן. תסתכלו כאן, זה נוגע, זה מה שאמרתי מקודם. ויתן לו חצי הסוד באיזה צד שירצה בבד שיהיה שווה כידו חצי. טוב. אומרת הגמרא, רב אליעזר ורב צדוק אומר, נידו מתישים. נכון, אז בואו נראה את רב אליעזר ורב צדוק. כאן. אחד אומר 80, אחד אומר 100, אחד אומר 120, הולכים ל-90. ווס אפס, למה? אז כוסובר הו ארו 90. דף קוף זין עומד בייס. רבוי, תזכרו גם, מחר מתחילים בעזרת השם, יש נויכם. פרק מפורסם, יש נויכם. כדאי, וזה קל, עכשיו להביא אנשים, להתחיל ללמוד, תראה, בעשר זמן תשובה, מה? נכון? בצלאל, אתה מכיר מישהו? טוב. אז אומרת הגמרא, בעצם צריכים להגיד שזה שווה 90. והיידי קורא אמר 20. מה זה 20 רבו ישי? 120. לא. 80. 20 כפול 4. 80. והיידי קורא אמר 20, זה שאומר 20, דקותו היה 10 על האחורי. זה באמת 90, והוא אמר 80 בטעות. הוא עושה טעות של 10. כאילו הגמור אומרת שכדאי להגיד כאן, במקום שיש טעויות כאלה, עשו טעויות בעשר. והי זה קוראים ארמונה, וזה גם שאמר 100, כותו יעשור על הקמי. במקום להגיד 90, הוא אומר 100. זה, הוא עושה טעות. או, אז מסתום, אז בוא נתן לו 90. כאילו יש כאן טעות בין הזה שאמר 80 לזה שאמר 100. שואלת הגמור, מה שואלת הגמור, נו? אולי יש טעות מלמעלה. אולי זה שאמר 120, מתכוון... 110, ואז זה שאמר 100, הוא התכוון 110, ואז בוא נתן להם 110. ומה התירוץ לזה? זה יסוד גדול בכל העולם. לא, יותר טוב מזה. תופס, אתה אומר רובו. שואל את הגמור, עד הרב, היה רומי ועשור שווה. אולי בעצם הכל שווה 110. דילגתי מילים? לא. והי דקום אמרנו כותו היא בעשור לאחורי. מי שאמר 100, הוא מניח לזה קצת, זה קצת יותר מ-100, זה 110. והי דקום 30, ומי שאמר 120, כותו היא עשור לקבי. הוא אמר 120 במקום 110, הוא טעה ב-10. אומרת הגמורי, נקוית מי אסטרי כמוי ביודוך, עדיף לקחת את השתיים היותר נמוכים, ומתואר סמונה או לא עם אפקילי. אז הוא מסביר הרשב"ם, מה זה מתואר סמונה? לא, כשאני קראתי את זה בני הרשב"ם, חשבתי, או, הם שתיים אומרים 100, אז לפחות בוא נעשה 100. לא, הכוונה זה תופס מרובה לא יתופס אותו. אחרים אומרים, או ישים שום מביניהם משאר שלי. מה הכוונה? שלוקחים את ה... בוא נראה עוד פעם, לוקחים את המספר הכי גבוה ומספר הכי נמוך, ו... לא זה, סליחה. איפה זה היה? טוב. 23. כן, 23. תודה. כאן, יופי. לוקחים את ההפרש בין 80 ל-120 שזה 40, מחלקים את זה ל-3, זה 13.3, ואז נקבל 93.3. שואל את הגמרא. אחרי הם אומרים, עושים שוב מיני משעשם. כל סברי היה ראה 90 ולא עושה את זה בשביר. הקרקע באמת שווה 93.3. היית גרוב 20, מי שאמר 80, כותו התלייסר ודלתו לאחרי. הוא פשוט עשה טעות, הוא עשה המחיר יותר נמוך ב-13.3. והי דקורא אמר מונה, או,
עכשיו, בין 93.3 ל-100, זה כמה? בסדר. אז הוא עושה 6. והיית קרום המונק, אותו התלייסה ותתת כמי. הוא גם עשה טעות של 13.3. רגע, אבל הוא לא עשה טעות של 13. הוא היה צריך להגיד בעצם כמה? 106. הנה, בואו סתכלו. הוא עושה טעות, כל אחד עושה טעות, הגמור אומר לא ב-10, אלא ב-13.3. אז בעצם הוא היה צריך להגיד 106, אבל הוא אמר 100 בטעות. הוא עושה כמה טעויות כאן. והיית גרום המונה, דקות טועית, לאי זו ודית לקמי. הוא בדין הוא דלי מטפי. הוא היה בעצם היה צריך להגיד, אם כל אחד טועה ב-13, אם כל אחד טועה ב-13.3, אז המספר שהיה צריך לצאת מהפה שלו זה 106.6. דלי מטפי. ועד לא קרומר, סובי מסטוי דקו מטנבי, מטפינו כולי היי החברוי. זה לא, זה מדי הרבה כבר. אני, החבר שלי ב-80, ואני אגיד 106, לא מתאים. כאילו להיות כזה פרש גדול, אני לא יכול. הפרס? ללך אני חושב, זה הפרש, לא? אני לא רוצה להיות כזה המריץ בעברית. אה, הפרס. ביידיש. את המילה הזאת, חשבתי אתה אומר הפרש, אבל עם סים, לא הבנתי אם אתה מדבר. הוא לא רוצה להיות פרסר. אה, כן, מצוין. רגע. מה היה הזה? זה רק חסידים יאהבו את הזה. זוכר שרבי שלי, בחיידר אמר, לא זוכר מה היה הסיפור, אבל אני זוכר שצחקנו, אולי אתם תדעו. רגע, אתם מכירים את הסיפור הזה, שאיזה חוסד אמר לרבי, הרבי אמר, אבל תחזיר לו, זה... רבי, זיידנשקין חוזר. הוא אמר לרבי, לרבי שלו, אל תהיה חזיר. לא זוכר, אנחנו צחקנו, איך אתה מדבר ככה לרבי? הרבי אמר, תעשה תשובה, וזה, הוא אומר, תעשה טובה, אל תהיה חזיר. זה הסיפורים שסיפרו לנו. אתה מכיר? לא מכיר את המייסה הזה? זה היה וורט כזה, מה? הנטעים מספרים על החסידים? לא, הרבי שלי היה חוסד. החוסד אף פעם לא מדבר ככה, לא יכול להיות. אבל הוא אמר, לא, הוא היה רומני כזה. זיידנשקין חוזר, הוא לא אומר חזיר, חוזר, לא, הוא אומר חוזר, כאילו זה... נן, הנטעים לא מדבר ככה. אתה יודע שלהבדיל, אלף הדולס, לחסידים מותר לעשות צחוק מהליטווקס, אבל להפוך אסור. כאילו אנחנו הלבנים כאילו. ערב יום כיפר, מפריד. טוב, זוג דגמור. איי, לא כואב בכלל. עד רבה. או הרמאו, אתה יודע מה שכואב, שהייתי חוטף מכות בחדר של החסידים, זה היה כואב. בשביל שהייתי ליטווק. מה? באותם שנים נצטעים פה ביותר. לא, אני הייתי בשניהם, אל תדאג, הייתי בשתי החידון. זה נכון. לא כולם. או, זוג דגמור עד רבה. אפשר, בוא נמשיך. עד רבה. היי הרי מות לישר וטילטה שוויו. החתיכת קרקע הזה שווה 113.3. הייתי כבר אמר מונה, מי אמר לך ללכת לכיוון ההוא? אולי ללכת לכיוון אחר. הייתי כבר אמר, זה אותו תירוץ כמו מקודם, תפסתם רוב. הייתי כבר אמר מונה כתוית לישר וטילטה חוירי. זה שווה 113, הוא אמר 100 כי הוא עושה טעות של 13. והייתי כבר אמר 30, זה מי שאמר 120, תוית לישר וטילטה לכמי. הוא הלך מ-13.3 ל-120. נו, אז מה הבעיה כאן? עוד פעם, אותו בעיה, למה הוא אמר 7 יותר? הוא היה צריך להגיד 13 יותר. הוא היה צריך להגיד כמה? 126.6. ובדינו דקרו אמר תפי. סובה, מסתוי דקרו מטיב נקודה אי מהחברי, אני לא רוצה להתרחק כל כך מהשני. כאילו, זה נשמע שהם היו מדברים ביחד. כמה אתה אומר, כמה... הם לא כותבים את זה בפתק ומכניסים. היי, זה נידון שם. כן. נקוי דמי אסטריק המוי בידוך, דמטויס מאו למפקילי. או, אז אומרת הגמור, לא, אנחנו, עדיף לנו ללכת לנמוך, כי זה תפסת מרובה או לא תפסת. אומר, אהבו נא לא חכה החירים. אז בואו נראה את החירים עוד פעם, זה החירים, נכון? שלוקחים את כל המספרים, אוי ואבוי. הנה, הוא עשה לנו את החשבון, לא צריך. מספרים גבוהים. בסדר.
אחרים, זה כאן. זה הלוכה, למה? ככה, או. שמוסיפים 13.3 למספר הכי נמוך, ואז יוצא 93.3, הלוך ככה. אומר רבה שיתמד האחרים לא ידינו. אני שומע מה שאתה אומר, אתה הולך ככה ועושה ככה, אני לא מבין זה טוב. מה פתאום? מה פתאום שזה יהיה 93.3? מה, כמו לא רב יהודה, כי זה השם המשפחה שלו, רב יצחוק, לא? כן, שאלו. אבל אתה לא סיפרת לי ששאלת ואז אמרת לי, אני זבא... יצחק יהודה, איזה מסובך זה, יצחק יהודה. טוב, עומר רבי אשי, תראה לכם את הדין. הלכה סב, דין כבשר, נעשה ככה. יש סיפור מאוד מפורסם, שרב שך הלך לשאול את הבריסקירוב, מה אבא שלו, רב חיים בריסקר, התכוון בספר. רב חיים, הרב חיים המפורסם. הוא אומר, זה לא, יש גמרא מפורשת לא ככה. אז הבריסקירוב אמר לו, שתדע לך, שאני יודע בבירור, כשאבא שלי כתב את מה שהוא כתב, אז היה לו את הגמרא הזאת פתוח לפניו. מה שאתה שואל, הוא ידע. אז אמר לו רב שך, כן, אבל זה תוירה. ואם אתה לא יכול להסביר, זה לא מלוכים לזה, לי יש קושיה מהגמורה. אם אתה לא יכול להגיד לי, אתה לא יכול להגיד, אבל אבא שלי, הוא כן ידע את ה... תסביר לי למה. אני מאמין לך שהוא חשב על זה, אם אני לא יודע למה, ככה זה. אז זאת אומרת, אני לא מקבל. לא מקבל מה שאתה אומר. לא בשמיים. אז הוא אומר לו, כן, תשמע, אני שומע שאתה אומר, הלוכי ככה. אבל אני לא יכול להבין את זה, ואם אני לא מבין את זה, אז לא, זה לא ככה. עומר אבונו, הרס גדול עם גוי לא. סליחה, תונו דיון עם גוי לא, איסם שום מביניהם ומשלשים, זה כמו אחרים. מי זה דיון עם גוי לא? אז הרשב"ם תמיד אומר, והרש"י תמיד מסביר, זה שמואל וקרנו, כן? דיון עם גוי לא. או איזה משום מביניהם ומשלשים. עומר אבונו, הרס גדול עם גוי לא, זה כמו אחרים, הלוך כמו אחרים. עומר אבאשי, אותו דבר, תאימד דיון עם גוי לא ידינון, אנחנו לא יודעים מה זה, זה רוח הקודש, הם קיבלו את זה במסוירו, כאילו מה הסבורי כאן, הילוך עשה, עבדינו כבשיו, נעשה כמו ש... זה לא, לא מספיק לנו. אומרת המשנה, הוי מלך עבירת חצי סודה, אני מוריך לך, משמין בני בנות חצי סודיו. הכל צריך לראות את הגמור, להבין מה שקורה כאן. אחד אומר, אני מוכן לך חצי שדה, הנה, יש לי משהו ענק, הוא לא מסביר לו איפה בחצי, עושים שמעות, והוא לוקח חצי שדה. הגמור תסביר, זה לא ממש חצי, הוא לוקח את השווי של חצי, והוא נותן לו איפה שהוא רוצה, זה יכול להיות גם שלושת רבעי של השדה. בוא נגיד שרבע שווה כמו שלושת רבעי, אז הוא מקבל שלושת רבעי. חצי והדור, ואני אומר לכם, בן אדם אומר מפורש, אני מוכר לך את הצד הדרומי של השדה, משם, עוד פעם, עושים כאן שומו, צריכים להבין למה עושים שומו, הוא אומר לו, אני מוכר לך את החצי הדרומי, משם אני מבין לבין את החצי והדור, והוא מקבל דולר מוק מהגודר, הוא צריך לקבל לעצמו איפה שבונים את הגדר. כן, אז זה שמוכר. חוריץ הוא בן חוריץ. הגמרא תסביר, יש חריץ שהבהמות לא ייכנסו, שחיות לא ייכנסו לתוך השדה, היו חופרים חריץ. וכמה הוא חוריץ, מה הגודל של החריץ הזה? שישה טפחים. רוחב של שש טפחים הוא בן חוריץ, והיותר קטן, שלושה. ויש טפח ביניהם, הגמרא אומרת, אומר רבי יוחנן, ברב אומר רבי יוחנן, אומר רבי יוחנן, לוקח, לא יתר כוח שבוי. אנחנו לא יודעים איפה מה מומה, אז זה שקונה, הוא מקבל את הקונה מקבל את הגרוע. אומר לרב חייא בר אבא לרבי יוחנן, בוא נען משמנים ביניהם תנן. מה פירוש? כתוב מפורש במשנה שעושים שמרות, וככה עושים. מה זה היותר גרוע? אומר לי, עד אכלתו, כאן פני יוסף. בבובל, כשאתה עדיין אכלת. תמרים, בבובל, יש סיפור שהחברוסה שלי ביקש לא לספר, אני סיפרתי לו את הסיפור, אני מבקש שלא לספר, אז ממילא אני מספר את זה. אבל אני מספר את זה בעדינות. היה, לא לפני הרבה שנים, בוא נגיד לפני איזה 6-7 שנים, איזה מחלויקס כאן בארץ וזה, בין הראשי וזה, משהו זה. אז איזה ראשי במאמריקה, הוא תרב כזה. אז אחד מהראשי וסכם בארץ אמר, הם אוכלים פיצה באמריקה ועושים גרפס כאן בארץ. כזה לשון חמור, הוא אומר. והוא לקח את זה מכאן, הגמור כאן. הם אוכלים, כן?
הם אוכלים תמרים בבובל, ומה אתה מתעסק איתנו? אנחנו בארץ ישראל, אנחנו. דרך אגב, יש כאן אחד שמגיע לשיעור, קוראים לו גיל, הטייס. הוא הביא לי כאן תמרים, כל תמרה זה, תמר, כל תמר זה 80 שקל. כן, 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 אכלתי אחד מהם כבר. קוראים לזה מתושלח, זה מצאו את הגרעין של עץ תמר לפני 2000 שנה, ושתלו את זה, וזה מה שגדל. זה, אני לא אומר בדיוק מה הוא אומר, כי אני לא רוצה... או. ואם אני כבר מדבר על סעודיה, אז באמת שלמה נתן לי מתנה רצינית, קופסה שלימה של כל מיני סוגים מסעודיה, מאוד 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 טעים. כאן בארץ יש תמרים מאוד מאוד טעימים, מג'ולים, כן? ויש את הסיפור מפורסם, סיפור אמיתי, שהיה אחד שהלך לעיראק וגנב שם 20,000 עצי תמר והביא אותם לארץ. 20,000. יש לי תמונה של עוד. לא גנב את זה משם, אנחנו הבאנו את זה לשם מהארץ. לא. שהלכנו בגלות. אוקיי, בסדר, הוא לא גנב, הוא קנה את זה. לא, מה שהוא עושה זה שהוא הוציא את זה מעיראק, הם לא נותנים לאנשים לעשות כסף אליהם, זה הוא, בצד ימין. עכשיו, משהו מאוד מעניין, מה שקרה איתו זה שהוא נהרג, מטוס נפל עליו. כן, היה איזה תערוכה או משהו, שחיל האוויר, ומטוס התנגש, אז הוא... קפץ על הילדים שם, שעמדו, והוא נהרג. סבא שלי מעיראק אומר שהיה שם תמרים שבארץ לא הגיעו עדיין למה שיש בעיראק. ברור, כן, אפשר להבין את זה, אבל יש כאן תמרים. אז הם הביאו את זה כאן לארץ ושתנו את זה וזה לא צמח. אז הביאו את זה, בסוף הביאו מישהו מעיראק, והוא לא רוצה, הוא אומר שאסור, הוא לא רוצה לשתף פעולה עם היהודים, אז נתנו לה המון כסף, אז הוא אומר, כן, מותר לשתף פעולה עם היהודים. בסוף הרגו אותו בעיראק. מה? כן, לא, הם אסור. התמרים האלה שהוא הביא לי, על תנאי שאני לוקח את הגרעין ואני לא נותן את זה לאף אחד ואני לא משתמש בזה, אסור. הם לא מוכרים, הם מוכרים את זה בלי הגרעין, הם לא רוצים שאנשים יוכלו את זה. אי אפשר לקחת תמרה מסעודיה ולהביא את זה לארץ, הם לא ידעו לך. מוכרים את התמרים בלי גרעינים שם. כן, שם, כן. יש להם איזה זה. אומרת הגמור, בוא, זה 10-2. אתם יכולים להיכנס, תכנסו פנימה, נו, לא לעמוד בדלת. או, אומר לי, אחד גם יוזו בבוד, תגמינו בסייפו. בוא, אתה לא הבנת את המשנה, בוא תסתכל, דקטוני סייפו. חצי בדרום אני מוריך לך חמש שנים בעיני ולא את החצי בדורם. אם אחד אומר, אני מוכר לך את החצי הדרומי, בוא נעשה שמעות ותיקח את החצי הדרומי. שואת הגמורה והמים משנים בעיניהם. מה פתאום לשמעות? בוא חצי בדורם אומר לי. הוא אומר לו בחצי בדורם. אומר לי, לדמי, הוכנה לדמי, או, שכחתי להכות, אני כל פעם שוכח, וואי, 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 וואי. הנה, סתכלו כאן, היה כאן איזה סרטון, שהוא עשה, על מי שלוקח, הוא נתן לו, הוא מכר לו את החצי הדרומי, אז הוא נותן לו את החצי הכי גרוע שיש. אז... יש כאן סאונד אפילו. זה הנקודה. שאם אני מוכר לך את החלק, אז בואו נראה בפנים מה כתוב בגמור. עכשיו הבנתם את הפשט בגמור, אה? דקטור נסייף, חצי בדורם, אני מוכר לך משמינים ביניהם ולא יותר חצי בדורם. ומה אם משמינים ביניהם חצי בדורם, אומר לי, אלו לדמי, הכוונה, לא הכוונה שאני נותן לך את החלק הדרומי, הכוונה שאני נותן לך את השוויות של החלק הדרומי, ואת השוויות הזה אני אתן לך באיזה מקום בשדה שאני רוצה. הוכנה מלדמי, אז גם הרישה שכתוב שאני מוכר לך חצי, אני מוכר לך, קודם אני עושה שומו, ואז אני נותן לך איפה שאני רוצה לתת לך. מקבל עוד מוקם גדו, טונה, חורץ מבחוץ ובין חורץ מבפנים. זאת אומרת, הנה אני הבאתי, יש כאן סרטון, זה... באפריקה, בדרום אפריקה, אז מסביב למלון יש את הדברים האלה, אחרת אריה ייכנס לשם ויקח אנשים. לא יודע מה הוא עושה כאן. לא, אבל זה צריך להיות ארוך החריץ הזה. טוב, צריכים להגיד לו. מה הוא עושה כאן? זה לא טוב. כן, זה כדי שלא, הנה יש כאן את הגדר שלא יקפצו, כן? אז עושים חריץ שבהמות, שחיות לא ייכנסו. כאלה חבר'ה, בא,
במלון שלנו, מייסה שויו, במלון שלנו, בפעם ראשונה שהייתי שם, אז באמצע הלילה נכנס נמר. אז הוא הלך לחפש את הנמר, אז אני ביקשתי אם אני יכול לבוא איתו. אשתי בכתה וזה, רק בשביל זה היה כדאי, ואני הלכתי איתו לחפש, היה לו, אני יודע, שאלתי אותו, אתה מומחה בזה? הוא אומר, כן, אין בעיה. הם לא מפחדים מהאנשים בדרך כלל. אז הלכתי. לא, לא מצאנו, איזה נמר מצאנו, אבל אחד קפץ בפנים, הם יכולים לקפוץ מעל הגדר החשמלית. תולך חוץ בחוץ ולחוץ בפנים. מה זה אומר? ששתי החריצים מחוץ לגדר, רק אחד יותר קרוב, החריץ הרחב הוא יותר, יש חריץ באדמה שאי אפשר, החיות לא יכולים לעבור שם. והחריץ הקטן יותר קרוב לגדר, אבל שניהם מצד השני של הגדר, וזה וזה החור גודל. כדי שלא יתהיה חי קופץ, אז כדי שחיות לא יקפצו. שלא זה גמור בלבן חורץ ולא ילבן בן חורץ, שיעשה אחד רחב, למה צריך אחד קצר? אחד יותר צר. הייתי דרובך, קיים בגבי וקופצו. מה? חיה תכנס לתוך הבור הזה והיא תקפוץ. עכשיו, ולבד בן חורץ ולא ילבד בן חורץ ולא ילבד חורץ, אז זה רק את הצר. הייתי דקאטן, קיים מהסיבסי וקופצו. קיצור, צריך צירוף של הגדול והיותר צר, וככה זה מונע מחיות לקפוץ בפנים, וקיים בן חורץ ובן חורץ, נור בזכור, הלור בזכור.